היי כולם, למי שלא מכיר אותי, נעים מאוד, אני רונית, מטפלת ומאמנת מוח גוף נפש. אני שומעת מאנשים רבים שבעת הזו הקשה לכולנו, אנשים מתקשים להרים את עצמם אנרגטית, אנשים סגורים בבית, לא עושים איזושהי פעילות, לא נמצאים בתנועה, לא יוצאים החוצה, חוששים, מפחדים. אז בנוסף לתרגילי נשימה, איזון ופרקוע שהם מאוד מאוד חשובים כדי להפחית את החרדה ולאזן את עצמנו, אני רוצה לתת לכם תרגיל מאוד מאוד פשוט שעוזר להרים את האנרגיה, עוזר לנו להניע את עצמנו, משחרר מועקה ומאפשר לנו באמת להתחיל משהו רענן וחדש. התרגיל מבוסס על טיפוף פיזי עם האצבעות שלנו על נקודות מסוימות בפנים ובגוף. הדבר הבסיסי ביותר הוא טיפוף, פשוט לתופף על הנקודות בצורה כזו. אנחנו מתחילים מטיפוף על הקודקוד, עוברים לטיפוף בתחילת הגבות, בצידי העיניים, על העצמות מתחת לעיניים, בין האף לפה, בשקע של הסנטר, בשקעים שנמצאים פה מתחת לעצמות הבריח, כאן העצמות, השקעים שמתחתם, אפשר לעשות את זה כמובן על בגדים גם על בגדים ארוכים, מתופפים קצת בכל נקודה. בשקעים פה בחיבור שבין הכתף לגוף, והכי טוב בהצלבה, זה גם יותר נוח. ובצד, במיקום של החזייה, פשוט לתופף. אפשר לעשות את הסיבוב הזה כמה פעמים, כמה שאתם רוצים, פשוט כמה טיפופים על כל נקודה. הטיפוף הזה משחרר חסמים אנרגטיים, מעלה מאוד את האנרגיה, ותמיד אחרי שעושים כמה סיבובים כאלה, מרגישים הרבה יותר רעננים, הרבה יותר אנרגטיים, יש הרבה יותר כוח לקום ולעשות משהו. אז זה, והנה אני מתופפת פה גם בצד, אז זה הכי בסיסי, פשוט כדי להרים את האנרגיה. אם אתם חשים איזושהי מועקה, איזשהם רגשות אשם, איזשהם פחדים, זה בסדר גמור, הכל בסדר, כולנו נמצאים במצב שאנחנו לא כל כך יודעים מה קורה איתנו, וכל תחושה או כל רגע שאנחנו מרגישים הוא לגיטימי. אם אתם רוצים לעשות משהו כדי לשחרר את המועקה, להרגיש יותר טוב, הדבר הראשון שאנחנו עושים, מתופפים כאן, באזור הזה, מתחת לזרת, בצד של היד, לא משנה באיזה יד, אנחנו מתופפים בנקודה הזו, ואומרים לעצמנו דברים חיוביים, למרות שאני מפחדת, אני סולחת לעצמי, למרות שאני מפחדת, אני בחמלה לעצמי, אני אוהבת את עצמי, למרות שאני לא זזה מהבית ולא עושה עם עצמי כלום, ואני נשארת בפיג'מה כל היום, אני מקבלת את עצמי כמו שאני, בכל מקרה ובכל מצב. ואז אנחנו מתחילים לתופף בדיוק על אותם הנקודות שעברנו עליהם קודם, ופשוט מדברים בקול רם, וכמה שיותר רגשי זה יותר טוב, פשוט מוציאים החוצה את כל מה שאנחנו מרגישים. אני תקועה בבית כל היום, אני לא עושה עם עצמי שום דבר, אני ממש מאוכזבת מעצמי ומבואסת מעצמי. אני רואה שכולם איכשהו חוזרים לשגרה, גם אם לא שגרה נורמלית, איכשהו יוצאים מהבית, עושים משהו, רק אני תקועה פה, אני ממש לא בסדר, אני לא יודעת מה לעשות עם עצמי, אני מבואסת, וכן הלאה וכן הלאה. ככל שאנחנו נעשה את הסיבובים האלה, את סיבובי הטיפוף האלה, ונדבר כמה שיותר, נוציא כמה שיותר דברים שמעיקים עלינו, שמפריעים לנו במה שקורה איתנו, ככה אנחנו מרגישים יותר טוב.
אז לסיכום, הכי בסיסי, פשוט לתופף על כל הנקודות. אני מצרפת כאן גם ציור עם הנקודות המסוימות לטיפוף כדי שיהיה לכם ואתם לא צריכים לזכור את זה בעל פה. אז הכי בסיסי, פשוט לתופף על כל הנקודות, לעשות כמה סיבובים על הראש, בפנים ובגוף. אתם תרגישו לבד כבר כמה שזה יעשה לכם טוב וכמה שזה ירים אתכם. אני רק עכשיו מהטיפוף הזה שבו פה בסרטון אני כבר מרגישה הרבה יותר אנרגטית. שלב יותר מתקדם, אם אתם מרגישים מועקה, פחד, איזה שהם רגשות לא טובים כלפי עצמכם או גם כלפי אחרים, הכל בסדר. אנחנו מתחילים בטיפוף קודם כל כאן בצד. חשוב לשים ככה כמה אצבעות כדי שלא תפספסו את הנקודה, אז אנחנו מתופפים פה בצד, ואנחנו מקבלים את זה שזה המצב, שלמרות שכך וכך, למרות שאני מפחדת, למרות שאני כועסת, למרות שלא משנה מה שאתם מרגישים, אני אוהבת את עצמי, אני מקבלת את עצמי, אני בחמלה לעצמי, אני מעריכה את עצמי. תגידו לעצמכם דברים טובים. למרות שכך וכך, אני אוהבת, מכבדת וכולי את עצמי. שלב הבא, שוב מתופפים על כל הנקודות, עוברים על כל הנקודות ופשוט שופכים החוצה את כל הדברים הלא טובים שאנחנו מרגישים, שאנחנו חושבים, שאנחנו חשים בגוף. אתם תראו לבד שתרגישו הרבה יותר טוב אחרי שתעשו את זה. הכלי הזה הוא כלי מעולה בכל מצב. קחו אותו, תשתמשו בו כמה שיותר ותרגישו הרבה יותר טוב. שיהיו לנו ימים טובים, אמן.